Go. אירואנה, מה קרה? אני לא יודעת מה לעשות. בקשר? אני ראיתי את... יש לי חברה, ויש לה חבר, ואני ראיתי אותו במסיבה ביום חמישי עם מישהי אחרת. ואני לא יודעת אם לספר לה או לא. ברור שתספרי לה, חברה טובה שלך? כן. אז תספרי לה. אבל אני יכול לפגוע בה, אני לא רוצה שהיא תפגע. היית מעדיפה שיספרו לך? לא, אבל מה את מתכוונת? אני לא יודעת אם לספר לך, אני לא רוצה לראות לך. לירון, דברי. נכון, במסיבה ביום חמישי? נו. אז זה היה דן.